כן, אבל אז אתה עם זום גדול כל הזמן. לא שאני כזה צלם דגול כרגע, כן, אולי עדיף בעצם. נו! טוב סגי! אני אתאפס פה על הקרן רגע. קח לו אדר, קח לו! נו! יופי! טוב, סגי, יופי של בעיטה! יופי, בסדר! גם לכסח לפעמים אותה בתחום האפור. הוא אמר, זה רק רצית לעודד אותך. טוב, שהכדור פה. תכניס לו שמה. טוב, איזה כדור גדול שם. אני במגרש שם. מהר לשער! יופי, תן לו ימינה! לא... נתן שלך! נו. טוב! פרוי! יונש מהשנה! יונש! שלך! טוב. טוב נינג'ה! יאללה, חזק, מהר וטוב, קדימה, רוצו למעלה. ככה רצים למעלה. כרמלי מסודר. יותר מדי זמן מחכים פה עם הכדור אצלנו. הנה יונתן! מסוכן היציאות האלה. כן, היציאות האלה לא טובות. לך לעבוד! לא נורא, בסדר. יופי רואי. צאו מהר למעלה, אתם יותר מדי זמן פה. לך לעבוד יונתן. טוב. יופי יונש, טוב, בסדר. טוב אילי, טוב! יופי יונתן. כן. טוב שם טל. שואו. נו. אוי! שיט, אם היה משתלט על הכדור, יותר טוב. קח לו, טוב! יאללה, צאו, תן ימינה! לך אילי, לך! לך נינג'ה! טוב! טוב! כרמלי, תן לו להמשיך שלך כרמלי, טוב כרמלי, טוב, תעיף! גדול כרמלי! לך לעבוד, לך! זה לא אומר לא לבוא? בואי ללחוץ! נו, לאילי, יאללה אילי, יאללה! תן לו עמוק, יופי! טוב, של כדור אילי! גדול. יואו, נהיה פה חם. עכשיו יש לי קור. בגשם הזה. לך אילי, בת! צריך לבעוט בשמאל טיל. איזה רגע זה? ימין. רואה שאין לו שמאל מספיק טובה. יונש! שלך גיא! טוב מאוד. בוא לעזור יונג'י, בוא לעזור. אילי סוגר אותו, אילי! יופי! יאללה אילי, יאללה!
לך אילי, לך! פאט. לא נורא, לא נורא, בסדר. יפה, יפה. וואי, וואי, וואי. יש שם פנדל? צועקים, מה? לא, קרוב, קרוב אליו! אילי, קח לו, קח לו! קח לו, אילי! על הנינג'ה! טוב, אדר! איזה כדור שם. טוב, רוי. נו, קח אותו. קדימה, דור! אך. לא מסתובב, נו, מה זה? יאללה, עוד השרון! איזה שער, איזה שער שלי. סגור פה, מהר! נו, שחק מהר! יאללה, צאו קדימה! למה? גור, גיא, שלך? טוב, גיא. יאללה, קדימה, עוד השרון! טוב. יופי, פס! תכניס אותי לי! למה אתה מחכה? טוב. ירושלמי! אוי, כל הזמן אחרי השחקן. נו. נו, רועי, נו. קרן? לא טוב שם. יאי. טוב, שמאל. יפה, אילה, יפה, השמאל יפה. טוב. נו, אילי, נו! יש! יופי! כן, צריך לבעוט לו הרבה. גיא, תגיד להם לבעוט הרבה, הוא לא שוער טוב. שיבעטו הרבה. אני אחרי זה מוריד בעריכה, אפשר להוריד. זהו, הוא אמר לא את ההוראות, שומע אותך עכשיו. אני תמיד יכול להכחיש. טג 3. קח לו כבר, נו! קח אילי! שלך! הוא לא עובר, טוב! יונצ'י, את מי אתה לוקח? טוב. אילי, תבעטו הרבה לשער. הנה, אמרתי בסדר. תלכו לו. לא, אילי. לא נורא, הלאה, עוד פעם. לא נורא, אילי, למעלה פעם הבאה, למעלה. תעיף. טוב. נו. איי. על היתים. צמצם יוד, צמצם. לא מוסר בכלל. הוא מפחד או מה? מי מחליף? הוא היה מישהו ואז כזה אצלנו. זה סיימון, לא? כן. הייתי בידיים שלי ואז... נו, טל! יוד!
צריכים את ההגנה שלהם שם חזרה. אוי! איי, סיימון. קבוצה ראשונה, כמעט הפתיעה. קצת זה שם או שאני טועה? טוב! וואי, דווקא עכשיו הוא נהיה שוער טוב. קח יפה את הכדור. שמע אותך. נראה. טוב. נו! שיט. זה אילי או לא? לא, היה להם ברבוביה, והוא לא... אבל, תספיסו. למה הוא עומד כל כך למעלה? זה לא המצלמה שלי. וכמו שאני מצלם לא תראה כלום, לא נעים לי. אוי, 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 שופט, שופט. פנדל היה, פנדל. סגור, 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 פה, שופט. יש פה פאוז? פנדל ואדום. זה גול טכני, גול טכני. כן, זריקות. נו, נו, נו. יאללה נתן! הם כל פעם הוצאות חוץ שלהם כאלה גרועות. חוץ, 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 שופט. מה זה שופט? נו, נו, נו. לא טוב שם, וואי, וואי, וואי. טוב. יאללה, לך ירושלמי. טוב. נו, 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 נו. למה לבד? סגור, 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 אילי, סגור. גיא חזק, סגור חזק, גיא, תיזהר. תהיה דרוך. יאללה, אילי, חזק. סוכן, הוא נמוך, גיא. זהו, נמוך, עודים לו גבוה. גיא, תזהר מהפינה הרחוקה. שלך, גיא? טוב. שיט, קרן, קרן. לא נורא. לא נורא, גיא, יפה, יפה. סגרו, סגרו. תזהר, גיא. טוב, גיא. קום, קום על הרגליים, גיא, טוב מאוד. הופ, הופ, הופ. תן לו ארוך, תן לו ארוך, נו. סלח. יופי, דחיפה, יופי, בסדר. לא טוב, לא טוב. וואי, פה, פה. קרן זכה. לא, שמה. נו, נו, יודר. סגור, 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 סגור. גיא, שלך. גיא, תיזהר, תיזהר, גיא. יאללה, עוד השרון. אילי, חזק, תסגרו חזק עכשיו. לכו, לכו קדימה, לכו קדימה. חבר'ה, אתם יכולים רגע לדור, כן, נרימו רגע, נרימו טוב, שלנו, שלנו, יופי. לא, לא, זה... רגע, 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 שאני לא אמות פה באמצע כיבוש השם. סגור, סגור אותו! בואו לראות כמה נערים האלה. גיא, חזק בהגנה. תן לו גוף, תן לו גוף. טייס, טייס אילי, טוב, טוב, טוב. יאללה אילי, סגרו חזק.
יאללה, ריקוד, מתן, עידן. גיא, תהיה דרוך, גיא. אפשר שרואים את הפינה של השער. נו, יש! לא! גול, הוא שרק לגול. יאללה, סגרו חזק. טוב, גיא, יפה מאוד. טוב, גיא. תעיף למעלה, הדר. טוב. סגור את זה, אילי. שלך. אני בגוף, עם הגוף, לא ידיים. טוב, תעיף. סגור אותו, סגור. טוב. אילי, תעיף. רוץ למעלה. טוב. לך, אילי. לך. טח. יפה, אילי, יופי עם השמאל, יופי. כמה שם? 3-2, לא? עכשיו... לא טוב. לך, אילי, לך! טוב, הדר! יופי! האמת שהשוער שם לוקח את מילותיי בחזרה. הנה, בתוך הזה, מצטער. שומעים בצילום. יאללה נאור, תרים! פאק. יד הסוף. וואי. פאק שמה. יותר מדי גולים. צד שני, שלך. טוב, גיא, מצוין. כל הכבוד, גיא. עידן, אתה לא סוגרים כאן את העמוד. נגיב עד בה. יאללה, אילי, חזק, אילי. כל הכבוד עם השמאל, אילי, יפה. סגור לו את הקצר. טוב, אילי. אין רחמים. עידן, למי עובד בעמוד כאן? יש קצר שם. טוב. עידן, בעמוד כאן אף אחד לא סוגר. יאללה, למעלה, טוסו למעלה. גח לו, אילי. טוב, אילי. טוב, יאללה, צום סודר, תן לגבעתי. טוב, אילי, קח, לך. בסדר. טוב. פאק, לא נורא. לך אילי, שלך! יופי.
יופי. טוב. טוב, שיט. יוש! לך, טוב, לך! מה אתה מוסר? גדול להיות! להיות שהאמצע! סגר אותו כבר 4 פעמים מאז. אילי שלך הוא לא לוקח! טוב, יאללה אילי! יופי! גיבת שלך! יופי! איי! יופי! יופי נאור! יואו! יופי, יופי! יופי אילי! מה אתה באמת? מה? באמצע התקפה! נורמלי? כדור מול השער. שיט. טוב, איך מפסיקים את זה עכשיו? אין לי מושג מה קורה פה עכשיו.